בהתחלה, כל הכהן שרצה בבית האב של אותו היום לתרום את המזבח, משכים מוקדם בבוקר לזכות לעבודה. ובזמן שאין מרובים, רצים ועולים בקרש, וכל הקודם את חברו בארבע אמות, זכה. לפעמים השכימו כהנים רבים לתרום, ורצו בתחרות אל הקדש, למזבח. מי שהגיע ראשון לארבע אמות האחרונות, הוא זכה בתרומת הדשן. ואם היו שניהם שווים, הממונה אומר להם, הצביעו. ומה היו מוציאים? אחת או שתיים. ואין מוציאים אגודה במקדש. אך אם שתי כהנים הגיעו יחדיו לראש המזבח, עושים פיס בין כל הכהנים שקמו לתרום. כיצד עובד הפיס? כיצד עובד ההגרלה? הממונה, ראש הכהנים, בוחר מספר. הכהנים מרימים כל אחד אצבע אחד או שניים, והממונה סופר אחד, שתיים, שלוש, ארבע, עד שמגיע למספר שבחר. כדי להימנע מתרמית, אסור לכהנים להרים את האגודל, ושמפני שהאגודל והזרת עלולים להראות כשני כהנים ולבלבל את הממונה. כך מחלקים בכבוד ובשוויון את העבודה במקדש.